בהתחלה היא אמרה, אני רוצה להיות רופאה. ואחרי זה היא אמרה, אני לא בטוחה שאני רוצה להיות רופאה. אני חושב שהיא רצתה להיות פסיכולוגית. יכול להיות שבגלל כל האהבה שלה לאנשים, לתת, לאהוב, אני חושב שהיא כן הייתה הולכת להיות פסיכולוגית. יעלי הייתה ילדה כובשת. היה לה איזה חיוך ואופטימיות שזה ידביק כל אחד. גם היא הייתה מלאת אהבה באמת לאנשים ופתיחות, משהו, והיא גם ידעה להפעיל את זה, להלך קסם ככה. תמיד הייתה נכנסת ככה לבית או לחדר בסערה, באמת הייתה מחיה סיטואציות. היא הדריכה בנוער העובד שנה. הקבוצה שלה הייתה הקבוצה הכי גדולה. היא הרגישה שזה משהו מאוד משמעותי מה שהיא עושה, וזה עבר גם לילדים. סוסים זה משהו שהתחיל אצלה בגיל 15 בערך. היא מאוד התחברה לעצם הרכיבה. יצרה לעצמה תוכן ולא הפסיקה כאילו לחפש התפתחות. מורה חיילת, היא ממש רצתה להיות, היא כתבה מכתב לצבא, שזה מה שהיא רוצה לעשות. הדחף הזה לחינוך אצלה פרץ בשנתיים-שלוש האחרונות. פתאום זה התחיל להיות ההוויה שלה. היא האמינה שיש קשר הדוק בין חינוך לחברה, חברה למדינה. זה מהמקום הזה לעשות טוב לאחר, להביא לו את האור שלה. כבר כשהיא התגייסה, כבר אז היא באה ושאלה איך מגיעים למיונים לקורס קצינים. ממש בא ממנה, זה הרצון שלה. גיבוש זהות, לראות שהיא יכולה ומסוגלת. היא הבינה את העוצמה שיש לה בידיים. התפקיד היה להיות קצינת הסברה למפקדים, וזה היה הסד"כ הראשון שהיא אמורה להעביר לבד. זה קרה ממש כמה שעות אחרי שהתחילה. קצינת צה"ל ו3 צוערים נרצחו היום בפיגוע דריסה בארמון הנציב. מחבל מג'בל מוכבר שבמזרח ירושלים דהר לעבר קבוצת החיילים במשאית. סגן יעל יקותיאל, זיכרונה לברכה, בת 20 מגבעתיים, הובאה למנוחות בבית העלמין הצבאי בקריית שמונה. בוא נגיד ככה, הולכים לישון עם זה בלילה. זה מלווה אותך כל הלילה. קמים עם זה בבוקר כמו איזה אבן, איזה סלע ענקי בתוך החזה. ומסתובבים עם זה כל היום, ולא משנה מה עושים. אם יושבים בישיבה או מדברים עם אנשים, או לא משנה מה, זה נמצא כל הזמן. הקטיעה הזאת היא, אתה לא רוצה, אתה לא יכול לקבל את זה שהפרידו בינך לבין הילד שלך. מה הקטע? מה אני צריכה להישאר פה והיא שם? מה זה הסידור הזה? עם כל הקושי וכל הכאב, לאמץ את מה שהיא האמינה בו, שזה המון אופטימיות והמון שמחת חיים. מה לך בחוץ ילדה? לסלול את הדרכים החדשות בעולם החדש. שום דבר הוא לא דומה, וצריך לאמץ. תזרי אליי ושובי לביתך. כל הדרך החדשה היא בעיקר עם המשפחה, להיות חזקים. המורשת של יעל היא, קודם כל זה כל מה שהיא כתבה במחברות שלה. למדתי בחיים שברגע שמעריכים את הדברים, הממש קטנים, אלה שאנחנו לוקחים כמובן מאליו, מפתחים חשיבה אופטימית בבריאה. מבחינתי, אם עשיתי משהו טוב ונטול תועלת אישית לבן אדם, זה ממש נקודת אור ביום. סימן קריאה. שובי לביתך